אני יכולה להגיד לכל אחד מכם שאם את נמצאת בבית ואת רוצה לשנות את החיים שלך, זה המקום להתחיל בו. היי לכולם, שמי רבקה בוחבוט, אני בת 34 ממבשרת ציון. התחלתי להתאמן בסטודיו לבל אפ כמעט 3 שנים. קודם כל הרגשתי מאוד מאוד עייפה ואני הייתי בת 31. אימא טריה ולא הבנתי ככה צעירה למה אני מרגישה כל כך חלשה. בזמן שאני מאבקת בשביל להחזיר את בעלי הביתה, לא ויתרתי על האימונים שלי, לא ויתרתי על הגוף שלי, לא ויתרתי על הנפש שלי. זה הפך להיות כמו סוג של בית, שאפילו בין הבנות אנחנו מערמות אחד לשנייה. זה לא כמו חדר כושר רגיל שאת מגיעה, את שמה את המוזיקה שלך ואת נכנסת לעולם שלך. פה מסתכלים, נותנים כוח, נותנים מוטיבציה, שפתאום יש לך את המשקל ואת ברגע שאת לא יכולה יותר והם אומרים את יכולה עוד ואת פתאום מגלה שאת כן יכולה עוד, זה לגלות את עצמך מחדש כל יום. איך לא עשיתי ולא התחלתי להתאמן שהייתי בת 18? למה חיכיתי כל כך הרבה זמן? והיום אני הגעתי לתוצאות שהכי חיכיתי להם. הגעתי להיראות את עצמי במראה ולאהוב את מי שאני, אישה בריאה, אישה שאוכלת טוב. בשבילי זה המקום הכי טוב שיכולתי להיכנס בו. זה הפך להיות חלק מהחיים שלי. אני יכולה להגיד לכל אחד מכם שאם את נמצאת בבית ואת רוצה לשנות את החיים שלך, זה המקום להתחיל בו.